עמותת תחלת הרשב"י שמחה להגיש לכם את שיעור הזוהר הגדול בעולם מפי המקובל הגדול הרב בניהו שמואלי שליטה, ראש ישיבת המקובלים נהר שלום בירושלים. היום בעזרת השם נמשיך את השיעור הקודם לדבר בענייני הפסח. בעיקר היום אנחנו מתמקדים על עניין אכילת מצה. ואינו עם אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו קורנה עלינו מעשה ידינו קורנהו. אמר רבי אלעזר, כתיב כל מחמצת לא תאכל וכתיב לא יאכל חמץ אלא דד אחר ודן נקבה. אמר רבי שמעון אלעזר ברי בדה, כתיב לא תאכל ובדה כתיב לא יאכל אמי לא כתיב לא תאכלו אלא נוקבה די אסתי התוחה באזהרה ודאי דחר לי וחיד בחוטה דדחי ויתיר בבקשה ועל דקטים לא יאכל או תוכלו. אמר לאבא והקטים לא תוכל עליו חמץ. אמר לאסגי תבין יתרין לקרא לקובנה אבל בקדמיתה בבקשה לא יאכל אבל לבטר באזהרה לא תאכלו דהו קשה מתרווי הוא מחמצת מי טעמה בגין דרך האדם אותה אית תמן חמץ זכר מחמצת נוקבה רגליה יורדות מוות ברשה בשפה דתיבה תשכח להם ובגין דאמן דאכיל חמץ בפסח יקדים אתם אותה ונמדה דמיתו בעל מדן ועל מדי הדקתי ונחרטה הנפש ההיא מצא מי אל אחי תננן שדאי בגין דאמן לעולם הודאי דאמר לצרותנו די ופחי מצא ברין דקה משדד דמברח דחוסותים בישין ועמית קטרתה בהוא כגוונה דשדאי דמסוסה דבנבריח לשדים ומזיחים דתרעה ופחי אי מברח אדון מכל משכני קדושה ועמית מריבה וקטרתה בהוא כמדעת המר מסע ומריבה ועל דקתיב מצע והמסע בשמח אי הוא אלא תרגומו דמסע אי הוא מצותה. אומר לנו הזוהר, אתם יודעים, כתוב בתורה כל האוכל חמץ, הנפש האוכלת חמץ ונחייתה מעמיה. חמץ יש בו איסור חמור מהתורה, חייב קלט, נחרטים החיים שלו ושל בני ביתו מהעולם. זה חמץ נחרט מהעולם, לא עלינו. כמה זה קשה מי שאוכל חמץ. עכשיו יסביר לנו הזוהר הקדוש מה העניין של החמץ, מה העניין של המצה. כמה זה קשה מאוד מי שאוכל, כשהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו לא לאכול חמץ, יש בזה טעם. ורבנו הארי כותב, מי שנזהר לא לאכול חמץ כל שבעת ימי הפסח, בשום אופן ופנים לא מכניס לפה שלו חמץ, מובטח לו שכל השנה לא יחטא. מובטח לו שלא ינזק כל אותה שנה. כמה זה מעלה? למה? החמץ זה רמז ליצר הרע, והמצה זה רמז ליצר הטוב. ולכן התורה אוסרת לאכול חמץ. למה? החמץ זה תופח, זה יצר הרע ומתנפח. לא יימצא שאור בבתיכם. מה זה שאור? רבותינו אמרו שין אור. שין זה גימטריה 300 כמספר יצר. יוד צדיק רש, יוד צדיק זה 100, רש 200, הנה 300. לא יימצא שין אור, שאור בבתיכם. מי מרחיק את השין, את היצר הרע? האור. הוא מרחיק את היצר הרע, מוציא אותו מן העולם. זה האור מוציא את היצר הרע מן העולם, את החמץ. מה זה האור? זה המצה.
זה הקדושה. החמץ זה תופח. אם אתה לא מתעסק עם יצר הרע, ואתה לא לומד מוסר, ואתה לא עובד על עצמך, הוא תופח. תראו, כשאדם עוזב את המצע ככה, את המצק ואת בשביל להפות את המצעות, הוא תופח, מתנפח. ואז האדם, יצר הרע נכנס בו. אז אם כך שואל הזוהר, אם זה חמץ, זה יצר הרע, אז כל השנה האדם לא יאכל יצר הרע. לא יאכל חמץ. כל השנה צריך לאכול מצות. רק בפסח. התורה מזהירה אותנו, שבעת ימים תאכלו מצות, אסור לאכול חמץ. כל השנה אסור לאכול חמץ. יצר הרע, תגרש אותו יצר הרע כל השנה. מה קרה? רק שבעת ימים? אלא אומר הזוהר הקדוש, יסוד של כל השנה כולה, הנשמה של כל השנה כולה, היסוד של כל השנה כולה, זה שבעת ימי הפסח. איך שאדם מתנהג בימים הללו? מתנהג כל השנה. זה היסוד והשור של כל השנה. ולכן, אם אדם בימים הללו נזהר מהחמץ, גמרנו, הוא כבר שם אנטיביוטיקה חריפה, בימים הללו כבר קיבל את הכוח הגדול, שכל מה שאחר כך יבוא יצר הרע, לא יכול עליו יותר. כל השנה, בשום אופן לא יוכל עליו. בשום אופן ופנים. אין דבר כזה שיצר הרע יוכל עליו. אם הוא נזהר, כל השנה מחשש חמץ. לכן צריך חזק, שאדם משתדל כל השנה כולה להיזהר בחג הפסח, להיזהר מחשש חמץ. למה זה שורש של כל השנה? ורב העלי מזהיר. התורה קודם כל אומרת, מי שאוכל חמץ ונחרטה הנפש ההיא. אסור לאכול חמץ. היה באחד המקומות הגדולים, אחד הערים הגדולות, היה איזה יהודי אחד, היה אוכל חמץ להכעיס. נכנס אליו אחד הרבנים, קראנו לרבנים, בוא רגע, הוציא מהמגירה שלו חמץ בפסח ואחד. על המקום קיבל שבץ לב באמת. למה עשה להכעיס את השם? אסור. צריך להיזהר, כשהתורה אומרת לא לאכול חמץ, בר מינן, זה שם המוות אדם אוכל. ולא רק חמץ, אפילו חשש חמץ. אדם צריך מה לעשות? המצות שהוא אוכל, ייזהר עליהם מאוד שלא יהיה בהם חשש חמץ. מה שאדם מכניס לפה שלו, ייזהר בכל המובנים, חמץ השם יצילם. לזרוק את החמץ לגמרי לגמרי מהעולם. לא לתת בשום אופן שיכנס אליו חשש חמץ. אין דבר כזה. חשש חמץ בעולם. אין. נזרוק אותו הרחק עם תחביקה שלו. שלא יהיה אפילו חשש אחד. לכן אדם ייזהר. מה הוא אוכל? אם אדם היה למשל, שומע, יש איזה חיידק הטורף. לא חיידק טורף. ספק חיידק טורף. לא בטוח. מסופק. זה יש למשל 90% והרופאים אומרים שאין פה סכנה. 10% אומרים יש סכנה. מה אדם היה עושה? אוכל את זה? בחלומות בלילה ישים את זה בפה שלו. הוא איש עכשיו החיידק של העופות. הוא יוכל? פה בנו, אמרו לו, הרופאים לא צריך, תחתיח את זה טוב, החיידק ימות, תאכל את העוף. הוא יוכל? בחלומות הוא יוכל. הוא יפחד. זה 1,000 חיידק עופות. זה חיידק טורף. השם הצילנו. את נשמתו ואת גופו. מאבד. לכן זה הגדול, כל מחמצת לא תוכל. מה זה מחמצת? למה אתה כתוב מחמצת? מחמצת בתחילה מם, בסוף תף. זה אותיות מת. באמצע איזה אותיות יש? חמץ. זה מחמצת. בר מינן, השם הצילן. לכן צריך לקנות המצות מהמקום הכי נכון והכי בטוח. משם יקנה המצות שלו. לא יקנה אותה מאיזה מקום שיש עליהם ספקות. חס ושלום וחלילה. ייקח מהמקום הכי טוב את המצות, שיהיה בטוח שהם נאבו טוב. וגם מה הוא מכניס לפה שלו? לא יקנה עוגות, מה עוגות, עכשיו פסח. תרחק מכל הדברים הללו. שם הצילנו, זה קשה מאוד. וגם מכל דבר של יצר הרע יתרחק בימים הללו. לא יתקרב אליו. כמו שאומר, אתם יודעים שעכשיו בחג הפסח, תמיד בדרך כלל, כתוב פיתחו לי פתח כפיתחו של מחט
ואני אפתח לכם פתח כפתחו של עולם. חג הפסח, יש התערותה דלעילה. לא צריך התערותה דלתתה. וכתוב דודי לי, ואני לא. בדרך כלל, צריך אני לדודי, ודודי לי. קודם כל, אני אעשה איזה פתח קטן לשם ברך, כשבחור יפתח לך שער לשמיים. בפסח, זה קודם כל דודי לי. אחר כך מה אני לא. יש התעוררות גדולה מן השמיים. יש שפע גדול, אומר, שביונתן בן עוזיאל אומר, עם ישראל עשו את הפסח, הקדוש ברוך הוא הביא, ועשה אתכם על כנפי נשרים. לקח אותם, את עם ישראל, באותו רגע שיצאו ממצרים, לקח אותם על כנפי נשרים, הביא אותם בבית המקדש. באותו יום הביא עליהם אור קדושה של המקדש, אין כמו אור הזה, שמבטא כל הסתרה אחרה. וזה שורף את כל החמץ. ושימו לב, תראו פלא פלאות. שריפת חמץ, זה בדיוק עולה גמטריה 1118. שריפת חמץ. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, זה 1118. על ידי שאומר את זה, שורף את כל החמץ. החמץ זה יצר הרע שיש בבן אדם. צריך לשרוף אותו, לבטל אותו, את החמץ הזה. לכן מי שנזהר בשבעת ימי הפסח מהחמץ, זורק ממנו כל היצר הרע. כמה ימים יש בפסח? 7 ימים. כל השנה כמה ימים יש? 365 יום. תורידו 7 פחות 365, כמה יצא? 358. 358, יפה. נחש. אתם יודעים? אתה רואה? אותיות נחש. למה? הנחש הוא יצר הרע. הוא שולט בשבעת ימי הפסח, הוא לא יכול לשלוט. אם אדם אוכל מצות, הוא שולט עליו. וזה סורש של כל השנה. מתי הוא שולט? אחרי זה. ומי שמתגבר עליו, שזה זוכרים לביאת המשיח. המשיח, אם תחתוך את הנון, יצא לך עוד של הנחש, תחתוך אותו, יצא מים ויוד. יצא לך עוד להיות משיח. צריך לסדק את היצר הרע, להביא את המשיח. על ידי שמסלקים את הנחש, הופכים אותו למשיח. לכן צריך כוח גדול לאדם. זה צריך להכניע אותו. לא לתת ליצר הרע לשלוט בבן אדם. יוכל הדברים, זה צריך מאוד מאוד להקפיד על זה. מה אדם מכניס את הפה שלו? זה העיקר. מה מוציא מהפה? מה מכניס מהפה? שזה פה סח. פה סח. פרעו זה פה רע. פסח זה פסח בדברי תורה. מה מכניס, מה מוציא. צריך להיזהר. וזה הבדל שיש בין חמץ למצה. חמץ, מה יש לו בהתחלה? חטא ומץ. תמיד גם במצה יש אותיות מץ, גם בחמץ יש אותיות מץ. השאלה, בחמץ, בהתחלה חטא, אחר כך יש ממצדיק. במסרה, בתחילה ממצדיק, בסוף ה. ויהי ערב, ויהי בוקר. קודם כל חמץ, ערב. קודם כל חטא. הבוקר זה ה', אחר כך בא בסוף. צריך מאוד מאוד להיזהר בזה. זה על ידי השמחה, אדם יכול לבטל את הכל. שמחה זה שם חטא ה'. צריך להפוך את החטא של החמץ ל-ה'. לבטל את היצר הרע, לחתוך אותו לחטא, זה שח הכל. שיעור שבעיסה יש. צריך להוציא אותו, את השיעור שבעיסה הזה, וישאר עוד ה, יהיה מצא. זה הכל. וצריך כוח גדול לבטל את החמץ הזה. לכן כל אחד צריך להתעזר עכשיו בימים הללו, חס ושלום וחלילה, שיבוא לפה שלו, חס ושלום חמץ. צריך על זה הרבה תפילה והרבה השתדלות. שאדם יעשה כל מה שהוא יכול, יכול שלא יבוא לפה שלו חמץ. שתדל בכל המובנים, שיזהר מאוד מאוד שלא יבוא לפה שלו טיפת חמץ. גם שיוכל טוב ונקה את השיניים שלו בערב פסח, טוב טוב שלא יתערב, היה חסיד אחד, היה מאוד נזהר במצות והכל,
לילה אחד, בלילה אחד חלם שבא לפה שלו חמץ. אמרו לו, היה בוכה כל הלילה. אמרו לו, לא ניקית אותו, נשאר לך איזה חתיכת חמץ בשיניים שלך. לכן לפני הפסח צריך לתקן את כל החורים והסדקים, שלא יישאר שם חמץ חס ושלום. עכשיו נראה מה אומר הזוהר. אמר רבי אלעזר, כתיב, לא כל מחמץ, את לא תאכל, וכתיב לא יאכל חמץ. למה שואל הזוהר, למה פעם אחת קורא לזה, לא תאכל, לא יאכל חמץ, פעם אחת כתוב, כל מחמץ, את לא תאכל. אלא דן אחר ודן וכבה. חמץ זה זכר. ומחמצת זה לשון נקבה. אתם יודעים, אצל בקליפות, בקדושה, הזכר יותר חזק מהנקבה. אתם רואים? אצל בני אדם, הזכר הוא חזק, הנקבה פחות ממנו. תמיד הוא הגיבור, הזכר. אבל בסיטה האחרה, הפוך העולם. האישה היא המפרנסת, היא החזקה, היא השולטת, היא הקובעת. זה בסיטה האחרה. בקדושה אין דבר כזה. הזכר הוא אבי המשפחה. הוא המשפיע, הוא המפרנס, הוא הנותן, הוא השולט. מי שעושה הפוך, עולם הפוך, עם בעל אישה הוא, ויצאה אשתו עמו. היום נהפך להיות הבעל אישה, והאישה נהפכה להיות בעל. אתה שואל אותה, איפה בעלך? זה, אתה יודע, והיא שעמדה לאבותינו ולנו. אתה יודע, זה היה פעם, היה ויכוח בין האיש לאישה. מי צריך עכשיו כל רגע בליל הסדר צריך ללכת להביא זה, להביא ולסדר וזה. אז היה ויכוח, האישה אומרת לבעל, אתה תקום, והוא אומר לה, את תקומי. אמר לו, מי אמר לך? הוא אומר, והיא שעמדה. כתוב, הוא אמר. אבל זה צריך מאוד מאוד כבוד גדול. אדם יתכבד את אשתו, יתכבד אותו. אבל האמת, שהבעל הוא היה קובעת. ולא ירדה בה, מפרך. תלך הכל בעדינות, בנחת, בשמחה. אבל אישה שתלך, תהיה שולטת ותעבוד, זה רואים הזוהר הקדוש אומר, לא אני. זה סיטרה אחרה. אצל הסיטרה אחרה, הנקבה שולטת. אצל הקדושה, הזכר שולט. זה הכל. היום נהיה עולם הפוך קצת. למה היא צריכה שוויון זכויות, או יש שוויון זכויות? כל זה יצר הרע. אמר רבי שמעון, אלעזר ברי בדקתים לא תאכלו. יש אנשים שהם טיפשים, הם לא יודעים איך לדבר עם האישה שלהם, ולתת לה הכבוד הגדול שלה. אז הם עושים אותה כמו שפחה חשב שלה. אלה טיפשים, צריך להוציא אותה מהמחנה. אישה יש לה הכבוד שלה הגדול. זה בת מלך, זה שכינה. יש לה כבוד גדול לפי הסוד. היא השומרת את הבן אדם. היא המקפת אותו. היא השומרת אותו בכל המובנים. וכל הברכה של האדם תלוי באשתו. אם הוא מכבד אותה, איך כתוב, הוקירו לנשייכו, כי איך תתעתרו. תכבדו את נשותיכם כדי שתתעשו. לא, שאדם יחשוב ממני, שאני אומר על האישה, מזלזל בחס ושלום. לא בחס ושלום, יש לה מקום גדול מאוד. צריך לקבוד מלאכים. אמר רבי שמעון, אלעזר ברי, בדקתים לא תאכלו. עדיין תרצת לי, אבל אמרת לי, זה זכר, זה נקבה, יפה. אבל עדיין, למה במחמצת כתיב לא תאכלו? ובדקתים לא יאכל. בחמץ כתיב, לא יאכל חמץ. לא יאכל, זה לשום בקשה. בבקשה, לא לאכול חמץ. אבל במחמצת, זה פקודה. כל מחמצת, לא תאכלו. פקודה. למה? אמר לו כתיב לא תאכלו, גם כן לשון ציווי. אין הנוגבה לי עשיית אורחה באזהרה ודאי. היית? הנקבה היא מפתה, עובדת ברמאות. היא הטומאה קליפה חזקה ביותר. כתוב באזהרה, כל מחמצת לא תאכלו. דחר, נהיו אחים בחוטה דחיו. הוא אוחז בחוט של טהרה יותר בבקשה. הוא יותר חסד, יותר עדין בבקשה. ולדע כתיב
לא יאחל לתוחלת. זה בסתרא אחרא. בקדושה, בדרך כלל האישה עדינה, אם היא חוצפנית, גדולה, לא תאכל עליה בשום אופן. קשה כשאול קנאה. אמר לאבא והכתים לא תאכל עליו חמץ. גם כן אזהרה. אמר להסגה תבין את תריני קרא לקורבנה. בקד מיטה בקבלה קשה לא יאכל. אבל לבטר ואזהרה לא תאכלו. יוקשיה מתרווי הוא. נכון. אבל בהתחלה כתוב בבקשה. אחר כך כתוב לא יאכל. למה אם הוא מתחיל חס ושלום לאכול חמץ? קשה. קשה מאוד. זה שיעור וחמץ. שם הצילן. זה קשה. שם אומר הזוהר, מחבצת, מה הייתה אמר? בגין דרך אדם אותה, יהיו תמל. יש שם ריח של מוות. בר מינה נשים הצילן. כמו שאמרנו. מה? חמץ? לך, מחמצת נוקבה. מה נקבה? ירגליה ירדות מוות. ברשע וסיפה לטבעה. תשכח לה. בראש תיבת מחמצת, ובסוף התיבה יש מים תו. ובאמצע תוצא את החמץ. זה משימה של מוות. וגידה מדי הכי חמץ בפסח. היא הנקבה של הקלי, הקדים את להם אותה. ונדע דימית ובעל מדין ובעל מדעתם. כי טיבי נכרחה אלף ישי. שימה סלם. צריך מאוד מאוד להיזהר בעניין החמץ ברמנן. שימה סלם. כל הצרות של הבן אדם בהם בגלל החמץ. לכן צריך מאוד מאוד להיזהר. הוא גורם לעץ הרע שיבער בו. ולכן פסח זה לא דבר פשוט. קדוש ברוך הוא זה ימים קדושים מאוד. ציווה אותנו בימים האלה שהאדם ייזהר מאוד מאוד זכר ללחם עוני שאכלו אבותינו במצרים. אה לחמה ענייה לאכלו אבותינו ברעד במצרים. אתם יודעים שזה גם כן עם ישראל גלו. למה עם ישראל גלו? אחד הדברים שגלו בגלל נחרב בית המקדש, בגלל שאכלו חמץ בפסח. זה נחרב בית המקדש, גם בגלל שהיו גוזלים מתנות עניים. גם בגלל שהיו גוזלים לחם עניים. שלוש דברים אלה, עם ישראל גלו. אחד אכלו חמץ בפסח, ואחד שהיו לוקחים האוכל של העניים, גזלת העני בבתיכם, ואחד לא נתנו מן התרומות ומעשרות. לכן על זה שלושה אלה חוזרים בתשובה בליל הסדר. איך מתחילים את הליל הסדר? היי לחמה עניה, ויאכלו הבאתנה והרעד המצרים. אומרים לך שבחור בנו שלו, חתנו אבינו פשן, עכשיו חזרנו בתשובה. קודם כל אכלנו חמץ, בשביל זה גלינו מארצנו? תסתכל, היי לחמה עניה, ויאכלו הבאתנה והרעד המצרים. אתה רואה רבונו של עולם? זה לחם עוני, שאכלו אבותינו והרעד המצרים. הנה, תסתכל, אנחנו חזרנו בתשובה. מה עשינו? גנבנו אוכל של עני, כל דכפין יתה ויחרו, כל תצריך יתה ויפסח, תפדל, ייכנס, כל העניים, עכשיו חזרנו בתשובה, בלשובה. אנחנו ניתן לעניים מה שרוצים, נסדר להם הכל, כל דכפין יתה ויחרו, כל תצריך יתה ויפסח. עכשיו מה עוד צריך לבנה של עולם? לא עשינו תרומות ומעשות, השתה אחת, לשנה הבאה, פה בחוץ הארץ אין תרומות ומעשות. שנה הבאה בארץ ישראל נעשה תרומות ומעשות. אם ככה, עכשיו אתם עבדים, שנה הבאה בנחמים. זהו. זה הפירוש של השלושה. לא כי זה לא מובן. אבל זה עכשיו מתחבר אחד לאחד. וזה זכר לחם עוני שאכלו אבותינו במצרים. היו המצריים מאכילים אותם, אותם ישראל מצות. למה זה קשה שישאר להם במעיהם הרבה זמן. שלא יצריכו כל רגע לאכול. חבל על הזמן ההכנסה, חבל על הזמן ההוצאה. צריך פעם אחת יוכלו, ישאר להם הרבה זמן בבטן, גם על הכסף של האוכל, ונותנים להם לאכול, זה המצות שזה קשה, שישאר להם, לכן אנחנו נאכלים מצות. גם כן, זכר שלא הספיק בציקם של אבותינו להחמיץ כשיצאו מצרים. ויופו את הלחם עוגות מצות כאילו חמץ.
כי גורשו במצרים ולא יכלו לשמע מה. לא היה זמן לחכות עד שיתפח להם והכל. מיד היו, עפו את זה, עדיין לא תפח לו כלום, עפו את זה. יצאו במצרים. וזה רמוז לבן אדם כמה רגע יקר בחיים. אם עוד רגע היו נחכים אבותינו במצרים, היו נצבעים בממתת שערי טומאה ולא יכולים לצאת ממנה. לכן אנחנו אוכלים, זה אחד הדברים שאוכלים המצות. והעיקר הגדול זה המצה לרמוז על יצר הרע. מכניעים את היצר הרע שבעת ימים הללו. לא נותנים לו להיכנס פנימה. ושוב הופענו פנים. ולכן זה לילה קדושה מאוד מאוד. מי שמדקדק בלילה הקדושה הזאת, בכל העניינים שלו, אין מצווה לאכול מצות כל החג, רק בלילה הראשונה. זה חובה לאכול מצות. חובה. אין אדם יגיד, אני לא רוצה לאכול מצות. חייב לאכול 4 או 5 כזה איתות בלילה הקדושה הזאת. אין אדם בעולם יגיד, אני לא רוצה לאכול. חייב לאכול מצות. אבל כל השבוע השאר, רוצה לאכול יוחד. לא רוצה לאכול שלא יוחד. זה עניין שלו, אבל חמץ אסור לאכול. לחם אסור לאכול. כל דבר שיש בו חמץ, להיכנס לפה של האדם. זה אסור. קרפס. מה זה קרפס? כלל ראשון, פה סגור. שקט. הפה צריך להיות סגור. ולי כדי לא להכניס בו שום דבר מבחוץ. אדם ידע מה הוא אוכל. ידע מפסיד מיליונים אם לא כן. ילך יעשה דבר כזה, חס ושלום. אף אחד לא יסכן את עצמו להביא לעצמו צרות גדולות. עד כדי מיטה, אף אחד לא יעשה את זה. יזהר מאוד מאוד. לכן, צריך אל אחווה עניין דרכנו המתנה בערב מצרים, וגם כן כל דכפין יתה ביחוד. תפדל. אדם צריך לדאוג, כל דכפין יתה ביחוד. זה גם ברכה לבן אדם, שהרבה אנשים, פעולים, אין להם ילדים. אחד הדברים שמביא ילדים, שימול אותו ליום השמיני, זה אורח. שמביא אצל אורחים בליל הסדר, או שהוא מפרנס אותם איפה שהם נמצאים. נותן להם כל טוב שיהיה להם, זה סגולה גדולה בשביל שאדם יזכה לילדים. בפרט בליל פסח. זה, יש בו צפון. מה זה צפון? זה אפיקומן. יש עניין, מי שרוצה ילדים בליל פסח, לאכול צפון. צפון זה אפיקומן, יש בו כוח גדול. יגיד איזה חכם שישמור לו חדך מאפיקומן, יזכה לילדים. למה כתוב, צפוניך תמלא בטנם. על ידי מצוות צפון, שזה אפיקומן, הוא זוכה שיתמלא לו הבטן בילדים. יהיה לו ילדים. זה על ידי הצפון. אז זה צריך דבר גדול. אתם יודעים, היה בירושלים. איזה משפחה בוחרית, מדבר אתכם לפני איזה 80 שנה. עשירים גדולים. הם היו אז עולים מבוחרה, ובאו לפה, והם בנו שכונת הבוחרים. היה להם איזה חצר, איזה משפחה אחת, משפחה מפורסמת בבוחרה. עשירים גדולים. והוא רצה לעשות מצווה הכי גדולה. היה אז עוני גדול בירושלים. מי יכול להשיג מצות? מי יכול להביא ליין, בשר, עופות, דגים? מי דיבר על זה בכלל? מאיפה יביאו? אז זה הבוחרי הזה אמר, מה הבעיה? אני יש לי כסף לרוב. אני מזמין כל רבני, כל הרבנים הלומדים תורה, וכל העניים, אני אעשה להם ליל הסדר אחד לא היה כמו בעולם. לקח חצר אחת גדולה שלו בבית, היה לו חצר, הכל מסביב, פרחים ועצים עם בעלי ריח. טוב טוב, והכל עכשיו פורח. ועשה שם את הליל הסדר, סידר הכל שיהיה יפה, הביא שולחנות, מה לא הביא? בשר, עופות, דגים, מצות. הכי טובות, עבודת יד הכי טובות בעולם. מביא. שהרבנים כולם יאכלו מהם. והביא להם יין משובח, ואיזה ליל הסדר.
בקיצור, אמר להם, כל העניים יבואו לפה, כל הרבנים יבואו לפה. אלה אין להם, הרבנים איפה יש להם מה לאכול? הם כל הזמן עומדים. אלה הבריחים, בני ישיבות. לא היה הרבה אוכלוסייה בירושלים. והעניים גם כן יבואו. היה פה, בירושלים, בעל עצי היער. זה היה אח של הרב יצחק ניסים. היה הרב הראשי, לפני חכם עובדיה יוסף. היה הרב הראשי של ישראל, היה רבי יצחק ניסים. היה לו אח גאון עולם, צדיק נסתר, קראו לו רבי חזקאל עזרא רחמים. היה גאון, תמיד חכם גדול. חיבר ספר עצי היער. זה עלה מבגדד לפה, בשביל למצוא לחפש בית שהביא את אשתו והילדה שלו לפה לארץ. והגיע בסביבות פסח, עכשיו, איפה הוא יעשה ליל הסדר? אמרו לו, מה אתה דואג? כל הרבנים עושים ליל הסדר בבית הזה. הוא לא ידע שזה רב, העשיר הזה. החזיק אותו בתור עני, אמר לו, תפתר, תבוא. זה, כל דכפין יתה ויחול, כל תחזיק יתה ויפסח. תפתר, תזכה אותם, תבוא. הוא גם בא, עשה ליל הסדר שם. המערך הזה, העשיר הזה הגדול, אמר, אני בטוח, אני הלילה הזה חולם ליל הסדר הכי טוב בעולם, שיעשה לי סדר לכל השנה כולה, לכל העניינים שלי, יפתח לי שערי שמיים, והכל, זה אני עשיתי. אין מי עשה יותר טוב ממני. ולכן אני עושה שאלת חלום, הלילה הזה בליל הסדר, לשאול סדר של מי היה הכי טוב בעולם. הוא היה בטוח שיגידו לו, בין הסדר שלו היה הכי טוב. זה הרב, אח של הרב ניסים, גם לא היה לו איפה לישון. אמר לו, אתה תישן גם אצלי. אני נותן לך בית פה, בחצר, תישן פה, הכל פה, כל הפסח פה, אל תדאג. בליל הסדר, אחרי שעה אחת, שתיים, שלוש, הלך לישון. הוא חולם, אמר, אתה רוצה לדעת עליה לסדר של מי היה הכי טוב? זכית אתה, אבל לא שלך הכי טוב. אתה מכיר אחד, בא אחד מבגדד, ערקי אחד, קוראים לו הרב יחזקאל עזרא רחמי. זה עליה לסדר שלו, עלה על הכל. אין כמו. אמר, איך זה יכול להיות? אני חביבי, הוא התעורר, הוא קם באמצע הלילה חושב, הוא הוציא גרוש אחד, הוא בא אחד אצלי, אני השקיתי את כולם, הכנתי את כולם, נתתי לי כולם, הוא איך עלי לעשות את השאלה הכי טוב, בעצמו. דפק לו בדלת, אומר לו כבוד אדוני, אמרו לי לעשות את השאלה הכי טוב, איך זה יכול להיות? אומר לו, אני באתי מבגדד, אשתי לא פה, הידה שלי שם, אני לבדי, הייתי עצוב מאוד, אבל אמרתי עכשיו, היה לילה, זה לילה קדושה, הוצאתי לגמרי מהראש שלי את אשתי ואבא, והייתי שמח שאנחנו בני חורין. מה זה בני חורין? אנחנו תחת ידי אומות העולם, אנחנו בני חורין. בני חורין זה מישהו, אין לו מישהו שור עליו. אנחנו היום אמריקה שולטת עלינו. הערבים, כולם, רוצים לאכול את הבשר עם העצם של עם ישראל. איזה בני חולים? אין דבר כזה, בעולם לא. אפילו כשעם ישראל היו בגרמניה, בצרות הכי גדולות, בשואה, הם היו בני חולים. מה זה בני חולים? בני חולים זה חירות הנפש. כשיצאנו ממצרים, עם ישראל קיבל את התורה הקדושה מהשם יתברך, זכינו, אם היינו נשארים במצרים, עוד רגע אחת, והיינו מקבלים את התורה, והיינו זוכים בכל המצוות של התורה. כשאדם יודע את התורה, יש לו את התורה, ידענו שהוא בן חורין. אם הנפש שלו לומדת תורה, היא פדויה מכל הצרות שבעולם. את הגוף כל אחד יכול לשלוט בו, אבל את הנשמה של עם ישראל אף אחד יכול לשלוט בו. נשמה טהורה שנתת בי, אף אחד בעולם לא יכול לקחת. זה נשמה טהורה. יש לנו את התורה, אדם טובל בה, נהיה טהור. אדם לומד תורה,
מתהר, הוא יצא לחירות. אין לך בן חורין, אלא זה שיושב ועוסק בתורה. אמרו לו, אני קיבלתי עליי את הבן חורין הזה, אני שמח בכל דבר ודבר. ועשיתי את הכל בשמחה, והכל בכוונות הרשש. והלכתי לדל הסדר, כפי מה שאתה שומע. שאדם ידע לו, אדם יעשה בתמימות הכל, כבוד השם יתברך ידע לו, הכל עולה למעלה. בשמחה גדולה. לא יעזוב אף משפחה שתהיה בעצמות בליל הסדר. ישמח אותם, כמה שיכול יותר. נשמח את הסובבים אותו, והוא יודע, יש משפחה. בצער, לא ייתן לדבר הזה שיהיה בעולם. ישמח אותם, שמחה גדולה. אין למעלה מזה שאדם ישמח. ואיך אדם יהיה שמח? אם לא, אין לו יצר הרע. יצר הרע צרה הכי גדולה באדם. מי מכניע אותו? בראתי יצר הרע, בראתי לו תורת תבנים. והלילה הזאת, אם אדם אוכל מצות בקדושה ובטהרה, מקבל אור על ידי המצות והיין, שם בא האור הגדול. המוחין הגדולים, השפע הגדול, זה בא על ידי אכילת מצה, ועל ידי השתייה של ארבע כוסות. לכן אם אדם אוכל מצה, לא יאכל חמץ. שיהיה מצה מהודרת עבודת יד. בליל הסדר חייבים לאכול עבודת יד. למה שיהיה לשם מצות מצווה? צריך שיהיה שמור. שם מצות מצווה, משל שמורה. שמור וופקה. שמורה, אותיות שמור, וופקה. וופקה זה זו. זה אבינוק, זה שומרים אותם מהחיצונים. מסית לאחרה. מי שזוכה לזה, זוכה להביא את האור הגדול על ידי המצות, ועל ידי השתייה של ארבע כוסות, אין למעלה ממנו. אחי, אם הוא לא יאכל מצה, מה עשה? איך הוא ידלג? אי אפשר לדלג אם אדם לא יאכל מצה. צריך לדעת שפסיעה גסה בדרך כלל נוטלת אחת מ-500 ומאור עיניו של אדם. אבל בפסח מותר לפסוע פסיעה גסה. כל השנה אדם לא יכול לדלג, לפסוע. היום בפסח אפשר לדלג. כשמחו לקח אותנו, היינו עבדים לפרעה. איתי מלבנון קלה. מה היינו עושים? היינו עובדים עבודת פרך, בחומר ובלבינים, בכל עבודה בשדה. כשמחו לקח אותנו, להיות הקלה שלנו. עכשיו, שכינת הקדוש ברוך הוא והשכינה ועם ישראל חדו. לקח אותנו אליו להיות חלק ממנו. איזה זכות יש לנו, יש כזה אומה בעולם שזכו, לכן צריך. כל דבר ודבר שאנחנו אומרים זה זכר לצד מצרים. כשמחו גאל אותנו מצרים, הכל זה זכר לצד מצרים. לכן צריך הרבה הרבה שאדם ישמור את עצמו בחג הקדוש הזה, ידע לו, כל רגע שאדם יזהר באכילת מצה, אין למעלה ממנו. אין דבר כזה יותר למעלה ממנו. צריך מאוד מאוד לשמור על זה. מאוד מאוד. להשתדל על זה, ויראה דברים גדולים. אתה יודע, אומרים הבעל שם טוב. הוא שלח מכתב לגיסו רבי גרשון מקיטו. אמר לו, אני יודע שאם אני אפגש עם רבי חיים בן עטר או החיים הקדוש, באה הגאולה. ואני רוצה לעשות את זה בחודש ניסן. ואני נוסע בארץ ישראל, בירושלים, רוצה להיפגש עם הקדוש, עם הקדוש רבי חיים בן עטר. רוצה להיפגש איתו. ושאל את רבי גרשון מקיטו, שהיה פה בבית אל. אמר לו, אם אתה רואה אותו בעליית נשמה, את כולו, את כל גופו של רבי חיים בן עטר, מראשו ועד רגליו, תבוא. אם לא, אל תבוא. סכנה. הוא לא קיבל את המכתב הזה בחזרה. והוא נסע לארץ ישראל. הגיע לטורקיה. שמה רצה לפני פסח לבוא לארץ ישראל. ואמרו לו מן השמיים, אל תלך, כי אל תפגש אותו, זה לא טוב. אמרו לו, אם אתה תעשה את זה ותמצאו את נפש שלך, ייקחו ממך את כל המדרגות. אמר, אני מוכן גם בתור עם הארץ לפגש עם רבי חיים בן עטר. הלך עם הבת שלו. ולא עלינו, אתם יודעים, הלך הבת שלו כמעט טבעה, והייתה צועקת לה, ואמר לו, סמך מהם, אני אגמור עליך. עד שהיה חייב לסוג אחורה.
עזב את הים, חזר לאיסטנבול בטורקיה, לא היה לו ברירה, היה חייב להישאר שם, לא יכל לענות ארץ ישראל. עשה פסח, לא היה לו אפילו לעשות ערב פסח, אין לו אפילו בגדים להחליף. לקחה הבת שלו את הבגדים של אביה, והייתה בוכה, והייתה מחבסת את הבגדים של אבא שלה. אמר לה, יהודי, למה את בוכה? מה יש לך ביתי? אמרת, אשתי אבא, אין כמו בעולם. ואין לנו בגדים, הנה אני מחבש את הבגדים, ואין לי איפה לעשות פסח. אומר, הכל עליי. טוב, איפה אתם גרים? הלו פה. אמר, אתם תבואו אצלי, תעשו אצלי לסדר. יום לפני ערב פסח, בא אצלם לבית, לקח את הבעל שם טוב וביתו, אתם תבואו, אצלי, עלי לסדר. טוב. בעל שם טוב, אמר לו, אני רוצה לישון. היה ערב פסח למחרת, לא רוצה לישון. תן לו לישון. שם! הגיע זמן התפילה, העיר אותו, רואה בעל שם טוב ישן, כולם הלכו בית הכנסת עדיין, בעל שם טוב ישן, עד שהעיר אותו בכוח, הלכו לתפילה, הלכו לסדר, וראה אותו בסדר, הבעל שם טוב, הראש שלו במקומות עליונים. אחר כך אמר להם הבעל שם טוב, עכשיו תדעו לכם, מה קוראים למושל פה, כך וכך, וזה מה קוראים לו, כך וכך. אמר להם הבעל שם טוב, שהייתה גזרה קשה, הכל יהודי טורקיה, אסטנבולה, כולם, בר מינן, לעשות בהם שפטים גדולים. הבעל שם טוב ביטל את הגזרה הזאת. הוא אומר, תראה עוד מעט יצא, תראה מחר בבוקר תקומו, יתלו את כל השרים של המלך. כולם יתלו אותם, שהם רצו להעליל על היהודים עלילות קשות. כל זה בזכות מה? תדעו לכם, בזכות שמירת מצות. אם עם ישראל שומר את המצות, זה כל המצוות. שמרתם את המצות עליו. צריך שמירה גדולה. אדם לא יזלזל במצה כנר ועיקר. שמור את ההלכה הזאת כתקנה. בשום אופן הוא יכניס לפה שלו חמץ. כל הצרות שבעולם שבאים לאדם, זה בגלל שהוא לא נזהר טוב בחמץ. זה יכול להיות בכל מיני דברים שאדם מכניס לבית שלו. לכן בחג הזה, כל מה שיודע, אדם יאכל בשר, יאכל עופות, יאכל דגים, אין חמץ. כל מיני דברים אחרים מן השוק. יאכל שקדים, אגוזים, טוב מאוד. יש הרבה מה לאכול, שאין בזה חמץ. למשל, אפילו תבלינים. יזהר מאוד, לא יקנה מבחוץ. יעשה בבית שלו. יבדוק כל דבר מה שהוא עושה. למה אי אפשר לדעת מה הולך? פיפר חריף, אפילו בשנה אחת, תפסו הבדת שלקחו שקידי מרק קטנים, צבעו אותה בשבע שחור, והרבבו את זה עם הפיפר החריף, הערבים, שלהרוויח עוד כסף. לכן צריך בזה זהירות גדולה. כל דבר, למה? אם אדם אחר כך לא חמץ מעשה. חבל. צריך מאוד מאוד להיזהר. ולא יחוץ על הכסף שלו. בשביל חמץ לא יחוץ בכלל. יעשה כל השמירות שאפשר, יאכל את הכי מהודר. כמו אדם הולך לרופא, לוקח הכי טוב שיכול להיות. מפחד על עצמו, שלא ילקה באיזה מחלה, באיזה צרה. גם זה אותו דבר. זה צרה, מפה באה המחלות. אם אדם ישתדל על המצות, ידע לו שזכה בדברים גדולים. אתם יודעים, איך כתוב שם, הפסח אינו נאכל אלא בלילה. ואינו נאכל אלא צלי, ואינו נאכל אלא למנויו. כמה פעמים, אינו נאכל, אינו נאכל, אינו נאכל, אינו נאכל. כל הזמן, הפסח אינו נאכל, הפסח אינו נאכל. למה חוזר הרבה פעמים אינו נאכל? תדע לך, הפסח לא אוכלים. צריך לסתום את הפה. לדעת מה אוכלים. כל מה חוזר, לא נאכל, לא נאכל. לא נאכל, לא נאכל, לא נאכל, לא נאכל. אין יכול. גם אדם שהרבה רוצה להיזהר, בדרך כלל עכשיו, אתם יודעים, זה ערב פסח, האדם בבית, מסדר את הבית, הוא ואשתו והילדים שלו, יכול לבוא לידי כעס הרבה. אמרתי לכם, פה תשימו את זה, ופה תסדרו את זה. וגם אשתו לא יכולה להכין ארוחות כתקנן. למה עכשיו הגז עסוק, העבודה, האישה עסוקה, יש בלגן. אז אתם יכולים להיות עצבני, להיזהר מזה.
ידע, כעס יותר קשה מהכל. כעס, אדם יכול לאבד את כל החיים שלו בכעס. יזהר מאוד מאוד מהכעס. גם עושים קורבן פסח. ותמיד מזהירים לא להקריב את הילדים. כמה הילדים שלו מסתובבים לו ברגליים, מפרעים לו. הוא לא יקריב אותם קורבן, את הילדים, הם לא קורבן שלו. יעשה קורבן פסח, לא קורבן הילדים. צריך לשמור אותם. אפילו שיש להם, מביא להם, קח אותם לאיזה מקום, לטייל. זה דבר שאשתו תעשה את העבודות. אבל הילדים, שמור אותם. את העדינות שלהם. לא ייתן עליהם צעקות או מקום בשביל שהוא רוצה שיהיה לו פסח שמח. חס ושלום. אז אם אדם יש לו המצות הכין, והיין שלו גם כן משובח, של רמת הגולן או של כרמל מזרחי, אבל שיהיה יבש ושלא יהיה מבושל, כמה שיכול הכי טוב שיהיה. למה אם ייקח יין מתוק, ארבעה כוסות יעשו אותו שיקור. לכן ייקח יין יבש, זה גם בריא וגם הוא טוב וגם הוא לא משקר. ואז האדם יאכל. למה? אתם יודעים, בליל הסדר הדבר הכי גדול שעושה נחתור הקדוש ברוך הוא, שאדם מספר בשבח של הקדוש ברוך הוא מצד מצרים. הקדוש ברוך הוא מזמין כל פעם אל ידידי. הוא אומר להם, בואו ותראו איך בניי מספרים בשבח שלי. כשהוא שומע את זה, מבטל כל גזירות קשר של הרוב. איזה ביטולים, איזה נחת גדול, איזה שעות גדולות יש לעם ישראל בשביל זה. לכן צריך חזק חזק להתחזק, להספר בלילה הזה יציאת מצרים. בפרט אם יכול לשבת כל הלילה לפי ההלכה עד שתחטפנו שינה. אבל אם אדם יכול כל הלילה לשבת ולספר בשבחו של מקום, בשבח השם יתברך שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, גאל אותנו, איזה ישועה גדולה עשה לנו השם יתברך, אשרי ואשרי חלקו. אין קץ לסחרו של אותו אדם, אין. בפרט אם הוא אוכל המצות. אתם יודעים, אני אמרתי לכם כבר פעם, רבי חיים פלאצ'י מביא, ואחר כך ראיתי את זה בזוהר הקדוש, שאומר, רבי חיים פלאצ'י כותב, שאדם בליל פסח, סליחה, בליל ראש השנה, שעושים בליל ראש השנה, שעושים סימנים, יאכל מצה. ככה כותב בחיים פלאצ'י. אוכלים תפוח בדבש, אוכלים תמרים, אוכלים רוביה, בליל ראש השנה. עוד מה לאכול, אומר הרב פלאצ'י, יאכל מצה. למה? כל הזמן לא הייתי מבין למה. כותב רב פלאצ'י. בסוף ראיתי בזוהר הקדוש, הוא אומר ככה, כל מי שאוכל מצה, לא חמץ, מצה טובה בליל הסדר, מובטח לו שבראש השנה הקדוש ברוך הוא יכתוב אותו לחיים טובים שלו. מובטח לו שאותו שנה בראש השנה הקדוש ברוך הוא יכתוב אותו לחיים טובים שלו. עכשיו מובן מה אומר הרב פלאצ'י. אומר לך, תשמע חביב, אתה תאכל מצה בליל הסדר, בליל ראש שנה, למה? תגיד ריבונו של עולם, אתה רואה איזה המצה? מתי אכלתי אותה? בליל הסדר. זה מצה מהודרת. הלכתי, טרחתי עליה בכל ההידורים. למה? בשכר זה מגיע לי עכשיו ראש השנה, תרבלק, תכתוב אותי לחיים טובים ושלום, אני ובני ביתי, כל בני ביתי אכלו את זה. זה דבר גדול. גם עכשיו תראו מה אומר הזוהר, מה זה מצה, כמה כוח גדול יש לה המצה. קורא לזה הזוהר הקדוש מכלה דאסוותה, שזה לחם של רפואה. המצה, מצה עמי. למה נקרא שמה מצה? אל אחי תננן, כך שנינו, שדאי, המלכות השכינה נקראת שדאי. בגין דה אמר לעולמו די, דה אמר לצרותינו די. זהו, זה אדם רואה, שם מזוזה, אמר לעולמו די, לומר לצרותינו די.
לצער אותי נודע. מה עושה המזוזה? כל מזיק, כל מקטרי, כל רוח רעה, כל מחלה שרוצה להיכנס לבית, יש מזוזה על הפתח. מזוזות אותיות זז מוות. לא נותנת לסטן, לצערה, למחלות, לאסונות, להיכנס לפה. אין דבר כזה. המצא, המזוזה דוחה. זה שם מה כותבים על זה? שדאי. שומר דלתות ישראל. זה גם, זה גם מגרש את יצר הרע. יצר, תמלא אותו. איך כותבים יצר? יוד. בסוף איזה אות יש? דלת. יוד. יצר. צדי. בסוף איזה אות? יוד. צדי. רש. בסוף שין. זה אותיות יצר. סופי תיבות שלו, שדאי. מי עוצר את היצר הרע? השם שדאי. אז אומר, בגין דאמר לעולם הודאי, דאמר לצרותינו די ופחי מצא. בגין דקה משדד, דמברה אחת לכל סטרין בישין, אבית קטטה בהו, כגוונה דשדאי דמזוזה דמברה לשידים ומזיקין דתרה, ופחי יאים עברה חדלון, מכל משכני קידושה, ואבית מריבה וקטטה בהו. ראית מה זה? מצא, זה מלשון מצא ומריבה. כל המזיקים שרוצים לבוא, היא שומרת. אדם אוכל מצא, יש לו בבטן המצא שלו, כל מחלה, כל מזיק, כל מקטרה, שבא, היא נלחמת בו. אומרת לו, ברה, סלק מפה החוצה. זה הבן אדם אכל מצא, היא עושה איתו מצא ומריבה, עם אותו שטן יצר הרע. מגרשת אותו. לא נותנת לו כל פינה להיכנס. שום מופר פנים. מברחת, כמו המזוזה, מבריחה מה... אומר הזוהר הקדוש, כמו המזוזה, מבריחה מפתח הבית את כל האסונות, את כל המזיקים, את כל הרוחות רעות. גם המצא, יש לה את הכוח הזה, להבריח מהבן אדם את כל המחלות, את כל האסונות. כי מה דעת אמר? מצא ומריבה. מצא ומריבה, עדה כתיב מצא. והמסע בסמך יהי, תרגומות במסע, היא מצותה. זה מצותה, ריב. גם כן אומר הזוהר הקדוש, פה זה לא מובא, אבל מקום אחר אומר הזוהר הקדוש, מצות מכילה דאסמתה. זה לחם של רפואה, המצות, כמה כוח יש להם. המצה, שאדם אוכל אותה, זה לחם של רפואה. כל מחלה שלא תבוא, אדם אוכל מצות, מרפא אותו. תרפא! לכן אדם יאכל מצות. זה רפואות. אבל בתנאי שתהיה מצה. שלא תהיה, חס ושלום, דבר אחר, שיש בה איזה חשש בעיות, שאתה טוב לא להכניס את זה לפה. צריך מאוד מאוד, זה יביא צרות. צריך שיאכל מצה מהודרת, שבמהודרים, שהוא בטוח שהיא טובה. היא תרפא אותו המצה הזאת. צריך להיזהר בה. לכן האדם משתדל בכל כוחו. שיהיה לו מצות המהודרות. מאיפה הוא מביא אותם, איפה הוא קונה אותם, איך הוא עושה אותם, איפה עשו אותם. חייב להיזהר בזה. זה אזהרה גדולה מאוד. שאדם ידע לו, זה החיים של הבן אדם. לא יעזוב המצה, חס ושלום, שיהיה בה איזה חס ושלום, איזה סכנה. שום מופן ופנים. ידענו בזכות זה ניצולים. היה פעם בעיר של הנודע ביהודה, היה מסופר על נודע ביהודה גאון עולמי. זה היה נודע ביהודה, היה הולך בדרכו להביא מצות לביתו. ויום אחד בדרכו פגש איזה ילד ערבי, היה מוכר חמץ. בוכה, בוכה. אמר לו, למה אתה בוכה? אמר לו, תשמע, אני, אבא שלי, אני מרוד. אבל נתן לי את הלחמים הללו למכור, זה לפני פסח, למכור, כדי שאני אביא לו פדיון לבית, שיהיה לו קצת מה לאכול. ואני איבדתי את כל הכסף שמכרתי היום הלחמים. הכל נאבד לי. ואבא שלי רע מעללים. תפוס אותי, יקה אותי מכות אכזרי,
לא יודע איפה ללכת, מאיפה יהיה הכסף הזה. שאל אותו הרב, כמה כסף צריך לך? אמר לו, כך וכך. אמר לו, בוא, אני אתן לך את זה. לחם עליו, שים לי כיסו, הסכום הממון שצריך, אמר לו, כך, זה סבח מאוד לך. הנדע ביהודה היה רב של פראג, היה מפורסם בכל העולם. הם ידעו, הגויים בפראג, שנה אחת החליטו, חס ושלום, לחסל את כל היהודים. מאות, אלפים של יהודים שם. מה לעשות? הם באים במוצאי פסח, קונים לחם. מערבים. מהגויים שם. הם ישימו להם, ירעילו את הלחם של מוצאי פסח, ירעילו אותו, ויתנו ליהודים לאכול. טוב. אף אחד לא יודע מזה, זה היה סוד כמוס. הרב יושב בליל פסח, בבית, דופק אצלו איזה אחד, פותח את הדלת, רואה איזה גוי בגיל 40. אומר לו, כן, אומר, אתה אותי לא מכיר, אני מכיר אותך. אומר לו, מי אתה? אומר לו, אני איזה גנרל בצבא. ואני רוצה להגיד לך, שכל האומנים פה עשו דבר אחד, שמו, זה סוד, אף אחד לא יודע את זה. בתוך, מרעילים את כל הלחם שמוצאה. מכילים את קנו פה לחם, יכולים אוכלוסייה גדולה של עם ישראל למות. ואני גיליתי לך למה אתה הצלת אותי, כשהייתי ילד קטן, נתת לי כסף של המצות שלך. במקום שתקנה מצות, נתת לי הכסף שיהיה לי להציל מהמכות של אבא שלי. עכשיו אני משלם לך הטובה הזאת, הנה. אמר לו, אתה חכם מספיק, אתה יודע מה לעשות. הרב לא גינה לאף אחד שום דבר, כל הפסח. הגיע יום שביעי של פסח, הרב אמר להם, לכל הראשי הקהילה, לסגור כל בתי הכנסת, רק בית הכנסת שלי פתוח. כי אני יש לי לדבר לעם איזה דבר מסר גדול. טוב. ישר עובר כל ביקור פרק. רק לבוא לבית הכנסת של הרב. הם אמרו, כנראה יש משהו, סתם הרב אף פעם לא עושה דבר כזה. כנראה יש איזה דבר מיוחד. הרב מה אמר להם? מה להם רבותיי? אנחנו טעינו בתאריך של פסח. היה צריך להיות, הקדמנו יום אחד את הפסח. צריך עוד יום אחד לעשות פסח. עוד יום אחד. טעינו? היום נעשה חג, מחר עוד פעם חג. טעינו יום אחד. לכן אני מבקש את סליחת הקהל. לא גילה להם, יש סבא מוות, לא סבא מוות, שום מילה. אמר להם, טעינו? טוב. אלה מחכים, מוצאי פסח, שבוע יהודי. אף אחד לא נע ולא בא. חיכו למחרתו, לא בא. בינתיים הגנרל הזה סידר שיבדקו את הלחם. שכל מה שנשאר ערימות, יבדקו את זה. מצאו הכל מורעל. תפסו כל הנחתומים הללו, בעיני החנויות האלה, תלו אותם. כל זה בזכות מה? בזכות המצה. המצה, יש לה כוח גדול מאוד. זה מכלה דאסבתה. אז אכלו עוד יום אחד מצות. וניצלו מצרה גדולה מאוד מאוד. זה דבר גדול. שהאדם ייזהר מאוד בלילה הקדושה הזאת. אז מהיום? לא יחכה לרגע האחרון מאיפה יביא מצות. מהרגע הזה. יביא מצות הכי משובחות. עבודת יד. שהוא יודע שזה הדבר הכי טוב בעולם. את זה יאכל בליל הסדר. בשאר ימות הפסח, ייזהר גם כן. מה הוא מכניס לפה שלו? חס ושלום. שלא אדם יביא לבית שלו שום מיני עוגות למיניהם, או קטניות, או איזה, אתם יודעים, עושים קליות ואגוזים, קולים אותם בשוק, לא לקנות כזה. אפשר לעורר בו איזה קמחים, איזה בעיות, כל מיני דברים שאפשר, שיהיה מעורב ואיזה צרות, חס ושלום שאני מביא לבית שלו. ישמור מזה, הרחק עם תחה וקשה. לא צריך, שבוע אחד,
לא יאכל ממתקים, מה יכול להיות? גם הילדים שלו לא יאכלו ממתקים, הם יותר בריאים. ייתן להם מצאים, חרוסת, דברים טובים ייתן להם. טיט ייתן להם. זה חרוסת, שים להם במליצה. את הטיט, יאכלו טיט. זה דבר הכי טוב. למה צריך לאכול דברים אחרים? הם ירגישו רוחניות, ירגישו פסח. וגם מהיום צריך לשבת עם הילדים, כל אדם עם הילדים שלו, להסביר להם שבוע הבא, יום רביעי בלילה, זה ליל הסדר. צריכים, בליל הסדר יש מצוות עשה, והיגדת לבנך, לספר ביציאת מצרים. אדם צריך להכין את הילדים שלו, שידעו ליל הסדר, קודם כל דבר ראשון צריך להיות לא עייפים, שישנו מקודם לכן. שיוכלו לשבת בלילה הזאת בנחת. א', ב', כל אדם בימים הללו יכין את עצמו. הילדים גם כן, הכינו שאלות, להבין כל דבר ודבר שכתוב בהגדה. לספר בשמחו של השם יתברך. האבא חייב, בלילה הזאת, מצד הסדר אורייתא, לספר ביציאת מצרים. גם האישה חייבת, מצוות עשה של ציפור יציאת מצרים. את יכולה להגיד, אני צריכה להביא, להוליך, לא, לא, לא. היא חייבת בהגדה, בסיפור איתן צייב. כולם חייבים. הלילה הזה כולנו בני חולים. צריך מאוד מאוד להיזהר בזה. שהאדם לא יקל ראש בזה. חובה קדושה על כולם. לכן צריך זהירות גדולה. אז עכשיו הזמן, יש לנו עוד שבוע וחצי, שבוע וכמה ימים. האדם יכין את עצמו בכל המובנים. גם ידע לו, כמו שאומר הזוהר הקדוש, לא רק הוא יוכל. וישתה, ויצמח, וילבש מלבושים טובים. גם יפרנס אנשים שצריכים, שיקשה להם. גם יפרנס אותם ויביא להם. וזה מעלה גדולה. אז יזהר מאוד מאוד, מה מכניס לפה? אוי ואבוי. מה מוציא מן הפה? העיקר זה הקרפס. כלל ראשון פסלו. שמזכנו לעובדו לראות. שבוע הבא, יום ראשון, נעשה שיעור על כל ענייני פסח. גם כן, מקיף על הכל, על כל הסדר, על כל העניינים, משתדל להכניס את הכל בשיעור. שמזכה אותנו לעובדו לראה אותו. נזכה לשמור את הפה שלנו, שלא נאכל חשש חמץ. חן ירצון ונאמר אמן. אחים ואחיות יקרים, עמותת חלת הרשב"י פועלת ללא מטרות רווח כלל ועיקר, במטרה להפיץ את הזוהר הקדוש וחשיבותו בארץ ובעולם, לקירוב הגאולה ולביטול גזרות קשות מעם ישראל. אנא, השתדלו לתרום ולסייע ככל יכולתכם. כל תרומה, ולו הקטנה ביותר, מסייעת רבות לכל עם ישראל. לתרומות אפשר להתקשר לטלפון שמספרו 02-6251-451. כל התורמים יזכו להתברך בסייעתא דשמיא בכל הנצרך להם בציון התנא האלוקי, רבי שמעון בר יוחאי, זכותו יגן עלינו. אמן. השיעורים משודרים מדי שבוע לכל נקודות הלוויין בארץ ובאירופה, וכן באתר האינטרנט www.zohar.org. פרטים נוספים על גבי התקליטור.